מקשקש לי פיצוצים והעולם ו... עצור שנייה אחת, תענה לי רק על שאלה אחת. המחדש בטובו בכל יום תמיד מעשה בראשית. רבותי, אנשים התבלבלו. העולם לא נברא פעם, הוא נברא כל יום מחדש. כל יום ברור עולם נותן בו כוח התחדשות חדשה. חדש בטובו בכל יום תמיד מעשה בראשית. אם הקדוש ברוך הוא שתבח שמו מתלעד מסלק את עין השגחתו מהעולם הזה לרגע, הכל בשנייה אחת הופך לתוהו ובוהו. הכל חוזר לחורבן. שנייה אחת, רגע כממרה, כמו שאמרתי את המילה, רגע, שנייה אחת, כל העולם חוזר לתוהו ובוהו. אתה רוצה להבין תורה? אתה רוצה לקיים מצוות? קודם כל בראשית, דבר ראשון, מה אתה צריך לדעת? ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. תזכור. תחדיר את זה למוח. עכשיו אנשים יושבים פה יגידו לי, עוד הרב, זה דרשה, הרצאה למתחילים, מה? הם לא מאמינים שהשם ברא את השמיים והארץ, אני מאמין, מה? מה אתה מדבר איתי על זה? טוב, אז אני רוצה לומר שאנחנו לא מספיק מאמינים. גם המאמין עדיין לא מספיק מאמין, ואני אגיד למה. אני רוצה לשאול שאלה. רבותיי, למה בבא סאלי עבד את הקדוש ברוך הוא יותר ממני? למה רבי יעקב אבו חציר עבד יותר מאיתנו? למה רמב״ם עבד הרבה יותר מאיתנו? ולמה יעקב אבינו ואברהם אבינו ומשה רבנו עבדו יותר מאיתנו? אתם יודעים למה? למה? מה? היה להם מערכת אחרת? היה להם לב אחר? היה להם... מה? הם לא היו בני אדם? רבותיי, כי הייתה להם אמונה יותר גדולה משלנו. כגודל האמונה, כך גודל העבודה. דע לך, כמה שאתה מאמין, כך אתה עובד. לא פחות ולא יותר. אין מציאות שאדם יעבוד מילימטר אחד יותר ממה שהוא מאמין. תראה אנשים, עזוב, אני מספיק לי, אני, אתה יודע, שומר מסורת, ואבא שלי מביא הביתה נסורת, וזה סורת, מורת, בלבל את המוח. מה, קצת להתחזק? תודה, לא תודה. מה זה הלא תודה הזה? לא יחפוץ כסיל תבונה, כי אם בהתגלות ליבו. פירוש, כסיל, זה טיפש, לא רוצה תבונה. הוא רוצה בהתגלות ליבו, ליבו זה מקור המאוויים והחשקים. הוא רוצה להתגלות את הלב שלו ולעשות מה הוא רוצה. הוא לא רוצה מישהו שיחסום אותו. אז הוא, תשמע, מצד אחד לא להאמין בכלל להיות אתאיסט, הוא לא רוצה. הוא רוצה קצת, יש לו מצפון, אז הוא משקיק את המצפון שלו עם איזה מצווה פה, מצווה שם. קצת, אתה יודע, איזה... הוא עשה סוכה לילדים במרפסת, והוא, כן, הוא תרם לליבי, והוא תרם לקרן הקיימת. תבינו, הוא נותן לעצמו איזה כיסויים כאלה שיחסו לו על המצפון, כן.